להפעיל? יאללה. התחלת? להפעיל. שבבית, אני בבית. את עצמך גם. תמונה חוצה. התחלתי לפני חצי שעה. 20 דקות. וואי וואי, איזה חולה. אפשר לפתוח? שחר. זה אני. מלחיץ. שלום. פופי, אתה לא יודע אפילו מי זה. פופי! הוא לא מזה, הוא בא כאילו. מה העניינים? איזה אוי כיף. אוי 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 אישה. מי פה? אבא לא פה, אה? מה נשמע? וואי, אני חושבת, מסדר בחדרים וזה. כל היום היא שואלת אותי. מה? כל היום היא שואלת אותי. בסדר, אני אתה רגוע, אני רגוע. באתי. שחר בא! עמית, באתי! תראה מי אז פה. ואני אומרת מה קרה, מי זה דה? נשמה נשמה, מתי מקבלת את הג'אפ? מה זה? אתה לא היית אמור לבוא ב-25? אמור. ליולי! רצית להפתיע את כולם רוצים. אמא, ריקי צדקה, ריקי ממש, יש להם לבוא בבוקר ולהגיד לכם, ואני לא, ואני אומרת, תדעי לך, דרום אמריקה הם חוזרים בהפתעה. הייתי אמור להפתיע, האמת, לבוא לכם על הבוקר, אבל דחו לי מי את זה? הטיסה מה? מי? קצת. מאיפה המצלמה הזאת? זה של טל. שוב הוא קנה? כן. איפה האבא? איפה האבא? שחר! שחר התקשר אליי. תרגיל עבד פיקס. ראית חולצה?